methodology experiments where we are the science, that we are the objects of the science, and we perform the experiments on ourselves. Experiments that I think is very interesting is because it has immediate repercussions is done on a furnace on orbit, and it's in this furnace. First of all, it's interesting because we get to heat up stuff in orbit, and that's really cool because we don't usually get to do that. And what we do on this one, we actually study material science. We study how new materials that are being developed perform in orbit. In extreme conditions, so lack of gravity, vacuum, and then heating them up and cooling them down really fast and see what happens to these materials. Another one is about how we perceive objects on the ground versus in orbit. So these experiments has the astronaut wear special glasses with screens, and then we look at a series of images that are reversible, just like some of those games for on magazines where sometimes you see a face or a base according to whether you see the white or the black. Well, this one is a series of these images, and we try to understand how our perception of these colors is affected by the lack of gravity. Circadian rhythm is a very interesting experiment. The idea is that because on the space station the alternance of night and day is not regular. It's not like on Earth where we have basically 12 hours of daylight and 12 hours of night. Here on the station we have 16 cycles a day of night and day. So obviously our sleep pattern cannot be affected by those. By those patterns, and we go into an artificial sleep pattern. So this study has a sensor permanently connected to me for 36 hours that measures my temperature, and the temperature is related to the activity of the body. So technically, when we are working, we have a higher temperature. When we sleep, we have a lower temperature, and by collecting this data, they are able to determine how my sleep patterns have been affected by living in an environment that is completely alien to what the normal human is supposed to be adapted to. We work out about 2 hours every day. So we have three kinds of machines here on orbit that we can use. One is a sort of a bicycle. The only difference is that we don't have a seat and we don't have handles, because in space you float, so all you have to do is strap into your pedals and start pedaling. And that, for me, is actually the hardest exercise, because it's a very hard, it's really hard on your muscles and on your heart. The second machine that we use is a treadmill. And it's fantastic, because what we do, we have this vest that we wear with bindings, so that we can simulate gravity and stay put when we run on this treadmill, and we can vary the speed so that to exercise our legs and our heart at different levels. And the third machine is called ARED, is a resistive device. With that,
even though we have weightlessness, in weightlessness here, we can simulate weights, and so we can lift weights, we can do squats and shoulder press and bench pressing. All basically most of the exercises that we do on the ground, we manage to do it here on orbit, so that we can keep our body healthy. And if this wasn't exciting enough, I think that the part where we talk about exploration is even more exciting. Now, you may wonder what kind of exploration we do orbiting around the Earth. But as a matter of fact, we as humans have a unique capability to pick up things just looking at them that cannot be done with a satellite or any other electronic or automatic means. So that part of exploration already is something. But thinking that what we're doing today is paving the way to future exploration is really what makes my heart beat faster when I think that what we're discovering today in terms of technology, in terms of physiology, we really open up the road for future exploration. Luca Parmitano entering the International Space Station.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. And liftoff. Liftoff of Karen Nyberg, Fyodor Yushchikin, and Luca Parmitano on a 6-hour ride to the International Space Station. It's a great moment of emotion, I must say, that to have three persons going to space, and especially it's a great moment for ESA, but also for Italy, because this is a flight thanks to the Italian Space Agency. But maybe the most striking part is the fact that this is the first of the young generation of astronauts. So we are changing of generation, and that is certainly something important for ESA, because we are preparing the future with this new class of astronauts. I am glad to give them the future. The future belongs to them. So he is now just 40 meters away from the International Space Station docking port. Point 11 explosion. The target is in the center of four cells standing by for contact. Contact confirmed. We have an initial docking of the Soyuz 35 spacecraft carrying Commander Fyodor Yushchikin, NASA astronaut Karen Nyberg, and European Space Agency astronaut Luca Parmitano with the International Space Station, seeing the new hairstyle being sported by Chris Cassidy, complete with a shaved head and a matching goatee. The two exchanging a lot of laughter, as well as the rest of the crew. Karen Nyberg there, also entering into the International Space Station. Main portion of the International Space Station. We're hoping to have a conversation between the team on orbit and dignitaries and family members gathered in Baikonur, Kazakhstan. I hope you had fun watching our launch. We certainly did. I'll talk to you soon. תדליק לו את התאורה על הדוכן למעלה. מישהו כל פעם צריך ללכת לעשות זה. שידבר. No, as any no, we've been allowed to.
תדבר רגע בבקשה מהדוכן, אנחנו כבר נטפל בדש. שומעים מכאן? כן, שומעים. אז אני אתחיל לדבר מכאן, ועד שזה יסתדר אני אוכל קצת להסתובב חופשית. עכשיו, עוד פעם, שלום לכולכם. מי שהיה כאן בבוקר כבר שמע וראה אותי ויודע פחות או יותר מי אני. מי שלא היה כאן בבוקר ידע עכשיו. אתם יודעים, אנחנו בלוח הזמנים של האירוע הזה בכל רגע תלויים בלוח הזמנים של סוכנות החלל של ארצות הברית, ובהתחלה חשבנו שכבר עכשיו נדבר עם האסטרונאוט, והם דחו לנו את זה בכמה שעות, ואנחנו עכשיו ממלאים את הזמן. והתפקיד שלי הוא קצת לבדר אתכם עכשיו, שיהיה קצת יותר קליל. שמעתם כבר שלוש הרצאות מלומדות באנגלית, ואני אספר לכם על אלברט איינשטיין, הכוכב הנולד, כן? המדען המפורסם מכל האחרים, ו... טוב, אני אדבר מכאן, אבל תראו, מי שעייף ורוצה קצת לנוח, אז שיעצום עיניים, אבל וגם שפתיים. עכשיו, ובכן, כאן כמה תמונות שמציגות קצת יותר את הצד השובב של אלברט איינשטיין, והיה באישיותו הרבה מן ההיתולי, מן האנקדוטי, מן המתחכם, וכשהוא מבקר בשמורת האינדיאנים אז הוא לובש את הכובע שלהם, כאשר הוא מגיע לגיל 72 ועושים לו מסיבת יום הולדת, והצלמים באים אליו ומבקשים ממנו לעשות פוזה המכבדת אירוע כזה, ואז הוא נותן לנו את התמונה המפורסמת הזאת עם הלשון בחוץ, ואני את התמונה הזאת לוקח מאוד ברצינות. אני משלב אותה בהרבה מההרצאות שלי, מפני שזה מאוד מאפיין אותו כמעט בכל דבר שהוא עשה. הוא היה אדם מאוד עצמאי, לא היה לו רספקט לאוטוריטה. הוא לא אמר מה שאחרים רצו לשמוע, הוא לא התלבש כמו שאחרים רצו שיתלבש, השיער שלו היה בדרך כלל פרוע, הוא לא התנהג כמו כולם, ובמיוחד במדע, ואל זה אנחנו נדבר, וזה אני אראה לכם, ובזכות זה הוא הגיע להישגים כל כך גדולים. הוא לא התחשב ולא היה לו מורה של הגדולים, וכאן הוא פשוט מוציא את הלשון להראות שאני את שלי עושה ולא אכפת לי מכל השאר. עכשיו אני אעשה איתכם תרגיל קטן שאני אוהב לעשות עם ציבור כזה, ו... זהו. לא, זה יותר מדי. זה היה חסר לי. כן. אמרתי לכם שהשיער שלו היה תמיד פרוע. עכשיו נלך. עכשיו תראו, מה שאתם רואים פה זה תמונות של אנשי מדע. סטודנט למדע, פיזיקה, שנה ראשונה, יודע על כולם. מכיר את כולם. אני מניח ש... רובכם
מכירים את רובם. אבל כמה מכם עכשיו תנסו לזהות את השמות. אז יש אחד, כן? אז יש אחד כאן, שכולנו מכירים את הפנים האלה. ואני מראה את התמונה הזאת כדי להדגים שוב דבר שהיום הוא מוסכם. הפנים של איינשטיין היום הן הפנים המוכרות ביותר בעולם כולו, בארצות שונות, בגילים שונים. לא אצטרך לעזור לכם לזהות אותו. אבל מה עם כל האחרים? האם יש מישהו שמזהה פה מישהו הנוסף? נו, מי זה? מי זה? ניוטון. מי זה? יפה. אז בכל זאת אני עכשיו אעזור לכם. ואתם רואים, יש לנו פה ניוטון ואמפר ופרדי ומקסוול ופיינמן וגלילאו וקפלר והייזנברג ובור. כל השמות האלה הם בפנתיאון של המדע. רוב האנשים יודעים עליהם. האנשים האינטליגנטים, האנשים שלומדים מדע, יודעים עליהם. ושוב, הפנים שלהם פחות מוכרים. עכשיו, אתם יודעים, על אנשים גדולים כותבים ביוגרפיות. אז אני אראה לכם, זה מבחר קטן של ביוגרפיות שכתבו על אלברט איינשטיין. אני בוודאי בין אנשי המדע, אבל נדמה לי שלא רק בין אנשי המדע, אין אדם שכתבו עליו כל כך הרבה ביוגרפיות. וכל אחת מגלה או מאירה או מדגישה איזשהו פן אחר של האיש המיוחד הזה. עכשיו, יש פה ציבור של תלמידים, וישנו איזשהו מיתוס שאלברט איינשטיין היה בתיכון תלמיד לא טוב. כן? אז זהו מיתוס, ויש הרבה מיתוסים כאלה. אז כדי להתמודד עם המיתוס הזה, אני רוצה להראות לכם את תעודת הבגרות שלו. ותעודת הבגרות שלו מבית ספר בשוויצריה מופיעה כאן, והציונים הם על סקאלה מאחת עד שש. שש זה הציון הטוב ביותר, אחת זה הציון הגרוע ביותר, ואתם רואים שיש לו שש באלגברה, גיאומטריה, גיאומטריה תיאורית, פיזיקה, כימיה. יש רק מקצוע אחד שבו יש לו ציון לא טוב, וזה צרפתית. ובסלייד האחרון אספר לכם איזושהי אנקדוטה שנוגעת לצרפתית של אלברט איינשטיין. עכשיו, בזכות מה הוא כל כך מפורסם? בזכות מה אפשר להתייחס אליו ככוכב עליון, כסלבריטי עולמי? אז כמובן בזכות הישגיו במדע. אז אני עכשיו אעשה לכם קצת שיעור במדע. נדבר על מה ההישגים, התרומות הגדולות שלו במדע. ובכן, בשנת 1905, שנה הידועה כשנתו המופלאה של איינשטיין, הוא היה פקיד במשרד הפטנטים, הוא לא עבד באוניברסיטה, היה לו תינוק בן שנה על הרגליים, ישב, הוא עבד משרה מלאה, כל מה שהוא עשה באותה שנה הוא עשה בזמנו החופשי. ובאותה שנה הוא פרסם ארבע מאמרים, וכאן השמות של המאמרים האלה, כל אחד מן המאמרים האלה, ואני אספר לכם עוד מעט מה כתוב בהם, אבל כל אחד מן המאמרים האלה, אילו כתב אותו,
פיזיקאי אחד במשך כל הקריירה המדעית שלו, היינו זוכרים אותו. אולי לא כל הציבור, אולי לא היה מפורסם כמו איינשטיין, אבל הפיזיקאים היו יודעים עליו. מפני שכל אחד מן המאמרים האלה הפך לעמוד תווך, לאבן פינה של הפיזיקה המודרנית. צריך להבין שבסוף המאה ה-19, בראשית המאה ה-20, הפיזיקה הייתה במשבר. על סדר היום של מדע הפיזיקה היו ניסויים, היו תוצאות שאי אפשר היה בשום אופן להסביר אותם. במושגים ובשיטות של הפיזיקה הקלאסית שהייתה ידועה אז, היו סתירות, היו אי-הבנות. מה שאיינשטיין עשה בשנה אחת, יישב אז את כל אי-ההבנות האלה, הניח יסודות לפיזיקה חדשה. ולכן ראוי להתייחס להישג הזה כלהישג מופלא, ולשנה הזאת כשנה מופלאה. אבל אני אומר שיש עוד משהו מופלא כאן. זה לא רק מה שהוא עשה, אלא זה באיזה תנאים הוא עשה. ואני עוד פעם מדגיש את זה. אנחנו רואים פה בחור בן 26 שלא הצליח להשיג עבודה באוניברסיטה, לכן עבד מחוץ לכל סביבה מחקרית. ושוב, משפחה צעירה ותינוק ופול טיים ג'וב, עבודה מלאה, וזה לא פחות מופלא. אז מה כתוב, מה יש במאמרים האלה? אז נדבר על הראשון. אז הראשון הוא, כן, הראשון. אני לא מתייחס כל כך לכותרות, אבל אני, תארו לכם, אני יודע, כל אחד מכם, אם הוא עומד בדלת של מעלית, אם אתה עומד או את עומדת בדלת של המעלית, הדלת לא נסגרת. מדוע הדלת לא נסגרת? כי כשאתם עומדים שם, אתם מפריעים לקרן אור להגיע מצד אחד של הדלת אל הצד השני של הדלת. אילו הייתה מגיעה לשם, הייתה מפעילה איזשהו מנגנון שהיה סוגר את הדלת. איך הייתה מפעילה את המנגנון? האור פוגע שם באיזשהו לוח והופך לזרם חשמלי. האפקט הזה נקרא האפקט הפוטו-אלקטרי. על האפקט הזה, איינשטיין, הוא מחליף לי? זהו. על האפקט הזה, זה פוטו-אלקטריק אפקט, על האפקט הזה איינשטיין קיבל את פרס נובל. האפקט הזה אומר שאם אור פוגע בלוח של מתכת, משתחררים ממנו אלקטרונים, אלקטרונים שזורמים מהווים את הזרם החשמלי. האפקט הזה התגלה בניסוי. כל מה שראו בניסוי הזה נוגד את העקרונות הבסיסיים של הפיזיקה הקלאסית, ולא אסביר לכם, ולא אסביר לכם מדוע. ובכן, איינשטיין הסביר את האפקט הזה, והוא הסביר את האפקט הזה באמצעות הנחה, מושג, שהיה מהפכני באותם הזמנים. האור נחשב כאיזושהי תופעה גלית, קצת כמו גלי מים. השדה החשמלי באופן רציף משנה גודל במרחב. איינשטיין אמר שבתנאים מסוימים צריך להסתכל על האור כעל זרם של חלקיקים, חלקיקי אור, קוונטים של אור, פוטונים, אנחנו קוראים להם היום. ברגע שהוא הניח את ההנחה הזאת, ואף אחד מגדולי המדע לא היה לו העיז, או לא היה לו האומץ, או לא הייתה לו הראייה הרחבה, לנקוט צעד כל כך מחפני, ברגע שהוא הניח את הדבר הזה, הוא הסביר את כל התופעות של אינטראקציה בין קרינה וחומר, ובמיוחד את האפקט הפוטואלקטרי,
ואפשר להגיד שהיום כל השימושים של התופעה הזאת, והם מופיעים לא רק במעלית, בדלת של המעלית, כל הניסיונות להפוך אנרגיה סולארית לאנרגיה חשמלית, האפקט הפוטו-וולטאי מבוסס על העיקרון הזה. אז אפשר לומר שכל אלפי ועשרות אלפי השימושים של התופעה הזאת הם הנינים האינטלקטואליים של אלברט איינשטיין. נלך לדבר הבא. כן? תנועה בראונית. בוטנאי בשם רוברט בראון ב-1827 הסתכל דרך מיקרוסקופ על גרגירים של אפקני פרחים שהוא שם אותם על משטח של נוזל, והוא ראה שהם מבצעים כזאת תנועה אקראית, ואיש לא הבין מאיפה התנועה באה. היו ויכוחים, היו אפילו ניסיונות לייחס לחלקיקים האלה תכונות ויטליות של חיים. בא אלברט איינשטיין והסביר את המקור של התופעה הזאת, וקשר אותה למבנה המולקולרי של חומר. המולקולות של הנוזל מכל הצדדים נותנות באופן אקראי מכות לחלקיק אפקן הזה ומניעות אותו. הדבר הזה אושר בניסוי. המאמר הזה יישב פעם לתמיד ויכוח גדול שהיה קיים עד אז בין אטומיסטים ואנטי-אטומיסטים. היום אנחנו, זה מובן לנו מאליו שהחומר מורכב ממולקולות ואטומים. בראשית המאה ה-20 לא כל הפיזיקאים קיבלו את התמונה הזאת. המאמר הזה הוא יסוד של תחום שלם, של תחום שלם בפיזיקה שנקרא פיזיקה סטטיסטית. היום, אם אתם לוקחים כדור אספירין או כל תרופה ורוצים לדעת, לחשב, איך התרופה דרך הגוף שלכם מפעפעת לכל המקומות, כל השיטה, החוקים, המשוואות של הדבר הזה, כולם נמצאים במאמר הזה. ואולי העבודה החשובה מכולם היא תורת היחסות הפרטית. ותורת היחסות הפרטית, ישנו מאמר, המאמר השלישי, מתחיל בשאלה, שאומרת, מה פירוש הדבר לומר שרכבת מגיעה לתחנה בשעה שבע? ואז הוא אומר, העובדה שאף פעם לא לקחנו את השאלה הזאת ברצינות, מה זה אומר, היא מקור כל הבעיות שיש לנו בפיזיקה, והוא לוקח אותה ברצינות. והוא אומר, בסדר, אני עומד על הרציף, הרכבת מגיעה בשבע, אני מסתכל, בסדר, אבל מה אם אני עומד קילומטר מהרציף? אז איך, כמה זמן לוקח לאינפורמציה הזאת להגיע אליי? ומה אם אני רץ? ומה אם אני הולך? וכולי וכולי. ומהדברים האלה מתברר, כל המושגים מתבררים ששני צופים שנמצאים בתנועה אחד ביחס לשני, אם הם מודדים זמן, הם לא יסכימו על התוצאה, כי הזמן הוא יחסי. אם הם מסתכלים על שני מראות, הם אפילו לא יסכימו איזה מהם היה קודם, או אם הם היו סימולטניים. כי הדברים האלה הם מעשיים, הם יחסיים. והתוצאה הדרמטית ביותר של תורת היחסות הפרטית, היא הקשר הזה. אתם רואים, יש פה קשר בין חמישה סמלים. E שווה MC בריבוע. מסה, C, מהירות האור, מספר עצום. E, אנרגיה. זהו הצירוף המפורסם ביותר של חמישה סמלים. והוא גם אומר או מייצג משהו עמוק, חשוב, ובעל השפעה אדירה על חיינו. השקילות הזאת בין מסה לאנרגיה, האפשרות להפוך מסה לאנרגיה,
העובדה שמסה קטנה מאוד שקולה להרבה מאוד אנרגיה, מדוע? כי כאן זה מוכפל במהירות האור. מהירות האור זה מספר עצום, זה 300 אלף קילומטר בשנייה. מהירות האור בריבוע זה מספר עוד יותר עצום. זאת אומרת שמסה קטנה שקולה לאנרגיה ענקית. ואז הוא בעצמו קצת התפלא, חשב אולי אלוהים משתה בי ומגלה לי משהו ומטעה אותי, אבל לא, כך העולם מתנהג. והנוסחה הזאת היא הבסיס גם לפצצה האטומית, גם לכור הגרעיני, אבל היא גם מסבירה לנו כיצד נוצרת האנרגיה בשמש, כיצד בליבת השמש כל הזמן ארבעה פרוטונים הופכים לגרעין של הליום. המסה של ארבעת הפרוטונים האלה היא יותר גדולה ממסת גרעין ההליום, ומה שחסר במסה הפך לאנרגיה. והאנרגיה הזאת היא במישרין ובעקיפין מקור האנרגיה והחיים על כדור הארץ. אז ברגע הדבר הזה הוא כל כך מפורסם, ואני חוזר לכוכב, לכוכב הזה שנולד, מה זה? אתם רואים? הדבר הזה הוא כל כך מפורסם שהוא מוצא, האנשים רוצים לראות את זה כמעט על כל מוצר שאפשר לחשוב עליו. ואתם יודעים שאלברט איינשטיין הוריש לנו את, לא רק את כל רכושו האינטלקטואלי ואת הכתבים, אבל הוריש לנו גם את הזכויות על השימוש בשמו. לכן אם יצרן רוצה לייצר מין כובע כזה או משהו מהדברים שפה, הוא צריך לבקש רשות, ואיינשטיין כך עוזר לאוניברסיטה בעקפין גם אחרי מותו, כמו שהוא עזר בחייו, ועל זה נדבר אחר כך עוד קצת. ואין מדינה בעולם, אני לא מכיר מדינה בעולם, שלא הוציאה בול שעליו מופיע E שווה ל-MC בריבוע. ואתם רואים שגנה לא רק שמה פה את איינשטיין, אלא על יד איינשטיין את מי היא שמה? נו, הנוער עוד יודע מי זה? את דוד בן גוריון. ועל זה גם נדבר בהמשך. אז יש לנו זה. אני הראיתי לכם הבוקר, נדמה לי, את ה... וישנן קריקטורות, וקריקטוריסט אחד רואה את הדבר הזה כהישג של ההתפתחות האנושית, והקריקטוריסט אחר מראה לנו את איינשטיין מתלבד, לא מיד הוא מגיע ל-E שווה ל-MC בריבוע, לפני C יש A ו-B, וההומור הזה אנחנו נמצא אותו עוד בהרבה דברים. ואני הבוקר הראיתי לכם את התמונה הזאת וסיפרתי לכם שלוקה פרמיטאנו, שראיתם אותו עכשיו מרחף בחללית, כאן הוא יושב בחללית, והוא חותם על מסמך שהוא השליחות של האוניברסיטה שלנו. והבוקר סיפרתי לכם קצת על הקשר הזה ועל מה כתוב במסמך הזה, ואני לא אחזור על זה. אבל לוקה פרמיטאנו באותו זמן חתם על עוד מסמך אחד, ואלה שני המסמכים שאנחנו בשיתוף עם אנשי סוכנות החלל ואנשי סוכנות החלל האירופאית והאמריקאית, שהסכימו לזה, אפילו הציעו לנו מין ג'סטה כזאת של ממורביליה, בחרנו שני מסמכים שבינינו הם החשובים. אחד קושר אותו לאוניברסיטה, זה ראיתם קודם, וזה המסמך השני שעליו חוטף פה לוקה פרמיטאנו, וזה העמוד הראשון של כתב היד של איינשטיין, של תורת היחסות הכללית מ-1915.
עכשיו, תורת היחסות הכללית היא אולי ההישג האינטלקטואלי המרשים ביותר, המתוחכם ביותר, שנוצר במוחו, אי פעם במוחו של אדם אחד. כל מה שסיפרתי לכם קודם ב-1905, לולי איינשטיין, זה היה מגיע. לא אדם אחד, לא בשנה אחת, אז זה היה מגיע. כי זה היה על סדר היום של המדע, של הפיזיקה, לא כך מה שאיינשטיין עשה ב-1915. הוא חשב על זה, זה לקח לו 8 שנים להגיע לזה. במשך 8 השנים האלה הוא עשה כמעט כל שגיאה אפשרית, כל מיסאינטרפרטציה אפשרית, עד שב-1915 הוא חגג, ב-2015 כל העולם, ואנחנו איתו, נציין 100 שנה ליחסות כללית. עכשיו, מה זה הסיפור הזה של יחסות כללית? היחסות הכללית משנה את כל התפיסה שלנו, כל התפיסה הניוטונית של זמן, של מרחב, ובמיוחד של כוח הכובד. אצל ניוטון, שתי מסות, כמו כדור הארץ והירח, או כדור הארץ ותפוח, מושכים זה את זה בכוח הכובד. אצל איינשטיין, ביחסות כללית, אין דבר כזה כוח הכובד. המשיכה הזאת איננה כוח. והוא הכניס איזשהו מושג שנקרא עקמומיות המרחב. המסות מעקמות את המרחב, והחלקיקים, הגופים האחרים, נעים במרחב עקום. עכשיו, קשה מאוד להדגים את זה, זאת מתודה, שיטה מתמטית מאוד מורכבת, אבל אפשר להדגים את זה באיזושהי מטאפורה. תארו לכם שיש לכם טרמפולינה, כן? שכל העולם הוא טרמפולינה, וכדור הארץ יושב כאן על הטרמפולין ומעקם אותו, יוצר שקרורית. כן? אז עכשיו יש פה גוף שנמשך אל כדור הארץ. הוא נופל בתוך המרחב העקום. הוא נע במרחב העקום. כן? אילו אני שיודע על המרחב העקום, יודע שזה בכלל לא קשור לכוח. אין שם כוח. אבל מי שלא רואה את הטרמפולינה, חושב שיש כוח בין שני הגופים האלה. עכשיו, זה רעיון עמוק, זה רעיון גדול, יש ממנו מסקנות, ותורת היחסות הכללית היא היום הבסיס לקוסמולוגיה מודרנית, לתורת המפץ הגדול, למושג של חורים שחורים, אבל נחזור לעניין הזה. אם יש שקרורית כזאת, אם יש כזאת שקרורית, וכבר זאת שקרוי, אז חלקיק שנע לכאן, הוא ינוע במסלול עקום. אבל הדבר הזה חל לא רק על חלקיקים בעלי מסה, אלא גם על אור. והמסקנה של תורת היחסות הכללית היא, זאת השמש, כן? ואני מסתכל כאן על קרן שמגיעה אליי מהכוכב הזה, אז הקרן הזאת תתעקם, לכן אני אראה אותה כאילו היא באה מכאן. יש תזוזות כאלה. איינשטיין חישב את זה. זה היה רעיון מהפכני. זה היה רעיון שהיה צריך לבדוק אותו. זה לא היה ברור. ב-1919, משלחת אסטרונומית נסעה למקום ששם, משם, השמש הייתה בליקוי חמה מלא. אנחנו צריכים ליקוי חמה כי אי אפשר לצפות לכיוון השמש, כי זה מסנבר. אז חיכו לליקוי חמה, זה קרה ב-1919, ואכן המשלחת הזאת אימתה את כל התחזיות של אלברט איינשטיין. ואז מה שקרה, הוא הפך בן לילה לכוכב, כוכב נולד, ויש לנו, אתם רואים, אלה הן העמודים הראשונים של ה-Times of London, העמוד הראשון של ניו יורק טיימס, בהתלהבות גדולה, מבשרים לנו על מהפכה במדע.
טיימס אוף לונדון זה במיוחד קשה לו, מפני שניוטון הבריטי, התיאוריה שלו עוברת מהפך גדול. הסגנון אולי הדרמטי, הפואטי ביותר, הוא בניו יורק טיימס, שאתם רואים כאן, מדענים בריטים נתפסו אופה. מדענים בריטים נתפסו בבהלה כאשר נודע להם על האישור של התיאוריה של איינשטיין, אבל הם מתוששים לאט כאשר מתברר להם שכנראה השמש עדיין זורחת. ותמשיך כך גם לזמן מה בעתיד. עכשיו, כאשר זה התפרסם, אמרתי, איינשטיין הפך לכוכב עליון. מדוע העולם גילה כזה עניין בתגלית הזאת? אתם צריכים להבין, 1919 זה מיד אחרי מלחמת העולם הראשונה. אירופה בקושי מתאוששת מחורבן גדול. בכל מקום עדיין עוני וחרבות וייאוש. והנה באה איזושהי תופעה שמראה משהו, שיש בה משהו אופטימי, שמראה משהו על כוחו של המוח האנושי, וזה מעורר תקוות וזה מעורר התלהבות. עכשיו הסלייד הבא, כן, אני לא צריך להגיד לכם מי האנשים האלה, אני מניח שכולכם מזהים את שלושתם. יש מישהו שלא מכיר את מדונה, אלביס פרסלי ומייקל ג'קסון? מדוע אני מראה לכם, מדוע אני עכשיו מראה לכם את התמונה של שלושת הכוכבים האלה? מפני שיש לא מעט אנשים, ולא אני המצאתי את ההשוואה הזאת, שאומרים לנו שהפרסום שלא זכה, ההערצה, הפרסום שלא זכה אלברט איינשטיין ב-1919 דומה למצב שהייתם לוקחים את מדונה, אלביס פרסלי, מייקל ג'קסון ושמים אותם באדם אחד. זה היה אלברט איינשטיין אז. והקריקטוריסט, ואני ראיתי לכם כבר כמה קריקטורות, הקריקטוריסט מראה את זה בצורה עוד יותר נחמדה, כי יש לכם פה את אלברט איינשטיין שלא רק רוצים ממנו חתימות ולא רק מזמינים אותו לכל מיני דברים, אבל אפילו מציעים לו דבר כזה, כן? זהו. עכשיו, אם הפרסום הזה ב-1919 אלברט איינשטיין מצטרף לתנועה הציונית, וכאן אני עובר קצת לפן היהודי שלו. ומדוע הוא עושה את זה? הוא מסביר את זה. הוא עושה את זה מפני שבגרמניה הוא נתקל פעם ראשונה בתופעת האנטישמיות, והוא כותב הרבה על תופעת האנטישמיות, והוא מודאג ממצב היהודים שצריכים להתמודד עם התופעה הזאת בזמנו. הוא חושב שכשהיהודים גרו בגטו היה יותר קל. מדוע? כי שם הייתה להם איזושהי סולידריות חברתית, היו מתמודדים עם זה כקהילה. אבל ברגע שיצאו מהגטו בתקופת האמנציפציה, כל אחד צריך להתמודד עם התופעה הזאת, עם התופעה הזאת בעצמו, וזה הרבה יותר קשה. ואז הוא חשב שהדרך הטובה להתמודד עם התופעה הזאת זה לחדש את הרגשת הסולידריות, וזה הביא אותו לתנועה הציונית, שבה הוא ראה איזושהי מסגרת שאיתה יהודים יכולים להזדהות. ובמקרה הזה, בהקשר הזה, רציתי להראות לכם את שתי התמונות האלה, ופה אתם שמתם לב שעל מדונה ואלביס פרסלי ומייקל ג'קסון לא שמתי למטה שמות, כי אני סומך על זה שכולכם יודעים. אני לא יודע עד כמה הנוער של היום
עוד מכיר את הפנים של חיים ויצמן, נשיאנו הראשון, ודוד בן גוריון, שאותו כבר ראינו קודם. אז המעורבות שלו בתנועה הציונית זה סיפור גדול, זה סיפור בפני עצמו, לא אספר לכם אותו, רק אומר לכם שבמסגרת המעורבות הזאת, הפעילות המובהקת שלו הייתה פעילותו למען האוניברסיטה העברית, ובדרכו מיפן לאירופה הוא עצר לכמה ימים במה שהיה אז פלסטינה בירושלים, ובשביעי בפברואר 1923 על הר הצופים הוא נשא את מה שאנחנו קוראים לו ההרצאה הראשונה המדעית באוניברסיטה העברית, והנה ההזמנה להרצאה הזאת. אתם רואים שההזמנה היא תלת לשונית, הקהל מתבקש, מוזמן, לשמוע את אלברט איינשטיין מרצה על תורת היחסות. עכשיו אני חוזר למה שהתחלתי. הוא לא ידע אנגלית, הוא לא ידע עברית, אמנם התחיל בכמה משפטים בעברית, אבל התנצל שאינו יכול לדבר בשפת אבותיו. גרמנית זה לא היה נכון לדבר במקום הזה, אחרי מלחמת העולם הראשונה, במיוחד בנוכחות הבריטים, אז הוא דיבר צרפתית. וזה שהייתה לו ציון כל כך גרוע בתעודת בגרות, לא הפריע לו. הקהל, האולם, היה מלא בקהל. כל גדולי הישוב היו שם. הוא דיבר שעה וחצי. הוא דיבר צרפתית. חלק גדול מהאנשים לא הבינו את השפה. הוא דיבר על תורת היחסות הכללית. אף אחד, אולי אחד או שניים, ידעו על מה הוא מדבר. בכל זאת, הייתה דממה באולם. הייתה הרגשה של משק כנפי ההיסטוריה. העיתונות למחרת יצאה מגדרה לתאר את התופעה הזאת. וזהו ההרצאה הזאת. ומה שקרה אחר כך, ומה שקרה לפני זה, ומה שקרה כשהוא כתב את צוואתו והוריש לנו את כל רכושו האינטלקטואלי והפך אותנו לתמיד לבית, למורשתו, כל זה קושר אותנו אליו, קושר אותנו למאורע של היום, ולכן ראוי עוד במסגרת הכוכב הנולד, ההרצה לאיינשטיין, לגמור בסלייד האחרון, והוא זה. תודה רבה. מה קורה עכשיו? אנחנו יוצאים להפסקה של 10 דקות, הפסקת שתייה, שירותים מי שצריך, ואנחנו חוזרים לכאן, אנחנו מתחילים את הסשן השני של השיחות עם החללית. אז כדאי שתעשו את זה במהירות ובזריזות. תודה.
נא לא לשבת על הבמה. תודה.